אז הבגרות בלשון התרחשה, אני סיימתי את כיתה י"א והחלטתי שאני פותח את האינטרנט, נכנס למפעל הקרינג' המהלך שנקרא יוטיוב ומתחיל לחפש בסרטונים כדי לרדת עליהם, כי אני כל כך פאקינג גיי, שונה ולא מיוחד ביוטיוב בזה שאני יורד על אחרים במקום לעשות משהו מקורי משלי. אז מה אני עומד לעשות, אתם שואלים? אתם גיליתם כמו שצריך, אני עומד לרדת על מישהו קודם כל, אבל כן, אני עומד לעשות את זה בדרך קצת יותר שונה מרוב האנשים שעושים את זה. כפי שאמרתי מיליון פעם בערוץ הזה, ברגע שיש לך מודעות עצמית ואתה יכול לצחוק על עצמך, אין ספק שאתה יכול גם שאנשים יצחקו עליך. בגלל זה לא שמתי זין על זה שאנשים אמרו לי שאני סרטן ובלה בלה בלה. אז קבלו קונספט חדש לסרטון הזה, לסרטונים שלנו בכללי. אני עומד לרדת את האנשים, אבל אלה לא עומדים להיות סתם אנשים. אז בואו נתחיל, אני מצאתי סרטון ממש נפלא ביוטיוב, אני כל כך מחכה לשתף אותו איתכם, הוא כל כך קרינג'י, הוא כל כך פח אשפה, האיכות שלו פשוט מזעזע. בואו ניגש לסרטון הנהדר הזה, ואני מקווה שאני עומד לסרטט אתכם יותר מדי על הבוקר. שלום לכולם, ברוכים הבאים לדבל סטרולי, זו איתכם פה, וזה ספי של 2000 סטאבים סוף סוף, היום אנחנו באוויר הפתוח, אז יהיה קצת רוח, אבל אין מה לעשות. בואו נתחיל עם השאלות ותשובות, הנה השאלות שלנו. זה לא צחוק מזויף שתבין. קודם כל אני חייב להבין דבר אחד, מה אתה מצלם את זה במקום שיש בו אוויר בחוץ? וכאילו, אז אתה מצפה שלא יהיה רעש רקע, כאילו, עד כמה מטומטם אתה יכול להיות? לא מצלמים סרטון בחוץ ומצפים שלא יהיה רעש רקע. וגם אם תנמיך את זה אחרי זה שאתה עורך את זה, זה לא משנה. קודם כל, תסתכלו כמה פאקינג גיי הבן אדם הזה נראה. שהוא שולף את הטלפון ואומר, האוויר הפתוח, אז יהיה קצת רוח, אני פשוט מרחם עליו, אני רוצה להתקשר אליו ולתת לו טלפון של מחלקה גריאטרית טובה. אני ממש שמח שחברים שלו הרביצו לו, כי זה בעצם יצא טוב, כאילו הם סוף סוף לימדו אותו מה היא משמעות החיים, אתה אמור לחטוף מכות כי אתה ילד כף, אותי חתיכת ילד אפס מטומטם. וזה כל כך רע, זה כל כך רע, ברצינות זה כל כך כל כך רע. וגם הקטע הזה שהמסך פשוט קופץ, למה? למה ילד? למה? למה אנשים כמוך נמצאים ביוטיוב בכלל? שלום לכולם, סוף סוף עכשיו באמת 2030 רשומים פיישל עם כל החבר'ה בערוץ שלנו. טוב, אז הגיע הזמן להתחיל עם השאלה הראשונה שלנו מעץ אופק פנדה. טוב, השאלה היא 1. ברכותיי על האגת ל-2K סטאבים, אני מתחיל כמו שזה. ו-2. השאלה שלי, כמה זמן אתה עוסק בהכנת סרטונים, כולל כל הערוצים, גם ערוץ ה-IFOW. למי שלא יודע, זה היה ערוץ רסלינג שעשינו אני, הוא והוא, יחד, בעצם... זה בסדר, לאף אחד לא אכפת. קודם כל, אני חייב להגיד שזה צנזור הקללות הכי גרוע שאי פעם ראיתי בחיים שלי. מילא תעשה את זה ותצנזר קללה. תעשה את זה לפחות שא', חברים שלה צוחקים, מה שהופך את הקללה לאמינה. ב', תעשה משהו יותר מצחיק, סתם לטשטש את הפרצוף שלך ולעשות ביפ, אוקיי? וג', הרעשי רקע, אני לא יכול להיות על זה כל כך רע ברצינות. הוא מנסה להקריא, והוא פשוט אי אפשר לשמוע אותו. אז הוא פשוט כותב למטה הרבה ג'יבריש כי הסאונד דפוק. מי באז יו גיי באמת? אתה בטוח שיש שם ג'יבריש כי הסאונד דפוק? אני לא מאמין לך על הבוקר, אתה יודע? כן, אני לא יודע אם זה באמת יעלה על הבוקר, אני פשוט אצלי ספציפית עכשיו, 9:30 בבוקר ביום שישי. אני לא יודע מה איתכם או מתי תצפו בסרטון הזה. אני עושה את הסרטון הזה על הבוקר, אז אל תשפטו אותי, טוב? אל פאקינג תשפטו אותי. קמתי בבוקר, הרגשתי צורך לרדת על מישהו, פתחתי את הסרטון הזה, החלטתי, זה הבן אדם שאני יורד עליו מעכשיו, והנה קיבלנו את זה, אז אל תשפטו אותי, טוב? אז השאלה השנייה שלנו, יש מישהו שאתה חושב שהוא פדופיל? שאלה מוזרה, אבל איזו שאלה, מעץ nothing to see. הוא פדופיל. גם אני פדופיל וגם הוא פדופיל. שנינו פדופיל. שצב אתכם. אנחנו הולכים איתנו. ביי. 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 אני לא יכול להאשים את שני החברים שלהם שקמו והלכו, הם נראים כל כך מעוררי רחמים. ברצינות, זה נראה יותר גרוע מלהיות חבר של פמינציות מאשר להיות חבר של השניים האלה. אני ממש מבין את הרום והדניאל האלה שהם קמו. כאילו, במיוחד העידו הזה, תסתכלו. עכשיו קלטתי שבטעות לחצתי על הכפתור שמכבה את המצלמה, זה יצא ממש קרינג'י ומביך מצידי, אבל ברצינות, תסתכלו על זה, זה כל כך רע. זה פרצוף של מישהו שיקור אותו בילדות שלו, אני לא יכול להסביר לכם אפילו עד כמה הפרצוף הזה רע. ברצינות, למה קיימים אנשים כאלה ביוטיוב? ילדים, אתה רואה את זה, תפרוש. בבקשה תפרוש, אני לא יכול להתחיל יותר, תפרוש, אוקיי? תפרוש, פשוט תפרוש. טוב,
אז השאלה הבאה שלנו נכתבה על ידי הבחור הסרקסטי הזה פה, והשרמנטי, וכל כך הרבה דברים שאפשר להגיד. כך תקריא. זה אני כתבתי בעצמי. אז לכמה מנויים רשומים את החושב שלי הראשון? 100,000. חתום. 100,000. ועוד שאלה. כן. מריו או לואיג'י? מריו. אני נאמן למקור ואני אוהב צבע אדום. בוגד. תקשיבו, קודם כל יש כל כך הרבה בעיות עם השאלה הזאת, כאילו עם כל הסיטואציה של שאלה מספר 3, יש כל כך הרבה בעיות ברצונות, לפי דעתי זה היה פשוט הקטע הכי טוב בסרטון. קודם כל, שהוא שם את הקטע של האור הזה עם הצפצפה, ראו את הפאקינג קשיות של המסך הירוק, כאילו הבנו שאתה משהו במשהו שמצאנו באינטרנט, לא צריך להעמיד פנים יותר, אנחנו רואים שחתכת את זה על הבנים, כי כנראה אתה עורך בתוכנה של 1.5 שקל, ולא בסוני וגאס או בפרמר פרו כמו פרו או כמו דנק מימרס אמיתיים, וכנראה אתה סתם ילד נורמי. אנחנו גם ראינו שעריכה על הפנים, אנחנו ראינו שהשאלות, כאילו, כל הסיטואציה הייתה ממש קרינג'ית, אנחנו גם ראינו את הקטע של הלבבות עם הפדופיליה, למה? למה ילד אתה כל כך קרינג'י? אני לא יכול יותר. למה אנשים כאלה נמצאים ביוטיוב? למה אנשים כאלה נמצאים ביוטיוב? ואתם מוזמנים ללחוץ על כל דבר שיש כאן עכשיו בסביבה שלנו כדי להתרשם לעוד דברים מגניבים. הנה שי שעזר לנו לצלם את הסרטון ולערוך אותו. קבלו מחיית קו סרקסטית אחת גדולה ואחרונה. מחיית קו סרקסטית! אני נמצא בעולם של... איזה עולם, איזה עולם. אחרי הקטע הזה אני הרגשתי צורך ללכת לראות עוד סרטונים שלהם, ואני הבנתי שאין שום קטע שיש בו את המחיית קו סרקסטית הזאת או מה שזה לא יהיה. אז כנראה זה היה משהו של once in a lifetime, משהו שהוא לא meant to be, אבל קראתם לזה catch phrase, אז אתם קצת מוצאים את עצמכם פוליטיקלי קורקט, יש מילה לזה, אוקיי? אל תשפטו אותי. אבל כן, אתם מוצאים את עצמכם ממש ממש מטומטמים שאתם עושים את זה בדיוק פעם אחת, אבל כאילו, בסדר, אני לא שופט, אוקיי? אני ברצינות. מה אני יודע בחיים שלי? אני סך הכל ילד שהגיע ל-2,300 אנשים שעוקבים אחריו, וגם זה בקושי, כי רובם ילדים שנתנו לו סבא לסרטונים מיינקראפט שלו, ואז שהוא מחק אותם, לא נשאר להם טעם לצפות בו, והוא בגלל שהוא כל כך אומלל בחיים שלו, פשוט יורד על אנשים, אפילו על פאקינג עצמו. טוב, אני אפסיק בשלב הזה, אני חושב שנראה לי שהבנתם את הפואנטה של אוי, אני שונה ומיוחד כי אני לא יורד על אנשים בערוץ הקומנטרי שלי, אני יורד על עצמי. איזה כיף. אז כן, זה בעצם היה סרטון עם גימי קצת שונה. אם אהבתם את זה, אני יכול לעשות עוד אחד כזה. אני יודע שממש הרבה זמן רציתם לראות כל מה שדפוק איתי. זה כנראה לא יקרה, כי זה יהיה יותר מדי ארוך, ברצינות, זה יהיה סרטון של חצי שעה לפחות, אין לי כוח לחרה הזה, אני לא מתכוון לשבת ולערוך סרטון של חצי שעה, אוקיי, זה פשוט לא יקרה, גם אם אני אשים רק קומנטרי ומוזיקה, אני לא עומד לעשות את זה כי זה רינבור של שעות, אתם יכולים לקפוץ לי, טוב, אני לא עומד לעשות כל מה שדפוק איתי, אבל אני כן יכול לעשות את זה בחלקים, כאילו, א', מה דפוק במראה שלו, ב', מה דפוק באופי שלו, סתם, לא, אני באמת צריך להפסיק עכשיו, שלא תחשבו שאני אובדני פדופיל או משהו, אבל ברצינות, שוב, אני אבהיר מה הייתה הפואנטה בסרטון הזה. מיליון פעם אמרתי, לצחוק על עצמך זה לא דבר רע, אוקיי? ברצינות, אל תחשבו שאם מישהו צוחק עליכם, או אם מישהו עושה מימס, או אם מישהו קורא לכם בשמות, זה אומר שישר יש לו חוסר ביטחון עצמי, או שיט שמכניסים לנו למוח ושוטפים אותו במשך כל כך הרבה זמן. לצחוק על עצמך ולדעת את המגרעות שלך בעצם עוזר לך קודם כל להשתפר כבן אדם, וגם בעצם לשפר את מה שאתה עושה. עכשיו שאני צוחק על העריכה שלי, או שאני צוחק על רעשי הרקע, או שאני צוחק על איך שדיברתי, זה בעצם עוזר לי לקחת את הנקודות הפחות טובות של הסרטון ההוא, כי את רובו אני ממש אהבתי, חייב להודות, ועד ככה אני יכול לשפר את התוכן שלי בעתיד. זאת כל המטרה של הסרטון הזה, גם לראות, לתת לכם לראות משהו מצחיק על הבוקר, וגם בעצם לשפר את האיכות של הסרטונים שלי. זה בעצם כל המטרה בלרדת על עצמי. וזהו, אני מקווה שהעברתי את המסר, שלא תחשבו שאני אעשה כאן משהו שהוא כאילו
בכוונה לרדת על עצמי, כי אני לא סובל את עצמי או משהו. אני כן אוהב את עצמי, אבל יש גם דברים שאני לא אוהב בעצמי, ואני יודע ואני מודע אליהם, ואני מנסה לשפר אותם. וזה בהחלט יכול להיות אחלה כלי לשפר אותם, ואני דווקא רוצה לעשות את זה שוב. אז כן, אנחנו נתראה בקרוב, סיימתי את כיתה י"א, אז יש לי זמן. וואו, אנחנו עומדים לעלות הרבה דברים. אגב, בטח גם החבר'ה האחרים, כמו רום, דניאל, שי, יומרי, ליאור ואלי, יעלו גם דברים בגלל שאתם יודעים. גם הם סיימו ללמוד עכשיו, ועומד להיות כיף. תעקבו, ואני ממליץ לכם לראות רק את הסרטונים שלי, כי הם סתם ילדי כפות. לא שאני במצב טוב יותר, אבל בסדר. יאללה, ביי.